שקורה עכשיו זה שהסוסים מגיעים ומנסים להפחיד את הצון של את המרעה של הפלסטינים וממש דוהרים לתוך הצון. אל תקרבו. אל תקרבו. אני מבקש מכם להתרחק, אבל לפחות לא להתקרב לצון. بجيب الغنم بجيب الكلب بجيب الخيل مثل ما شايف كل يوم مشاكل كل يوم مشاكل اذا في من تبعين التعايش يعني ببقى شوي هادي بس اذا فيش مشاكل مشاكل كثير كثير تروح عند البيت كيف الحال الحمد لله בלב בקעת הירדן, קהילת רועי הצאן של רשש, המונה 80 אנשים, נאלצת להתמודד עם הנוכחות המאיימת של המתנחלים מהמאחז הסמוך, מלאכי השלום. פעמים רבות, היחידים שעומדים לצידם הם פעילות ופעילי זכויות האדם שמגיעים לבקעה כדי ללוות אותם בזמן המרעה. מה הבעיה שלך עם הרועים פה? אפשר לדעת מה הבעיה שלך? מטריד אותי, גברת. בסדר. يعني مش بس بصروخ بكحتك بقول لك ما بخليك الا بتطلع من المنطقه وبقول لك انت هاد ممنوعه يعني بتلقى الكلب على الغنم والخيل ومثل ما شفت انت قبل شوي شو عمل وانت موجود كيف لو مش موجود انت بعمل اكثر الغنم بالخيل يا حنان هذا طريق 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 حنان على الطريق طريق لهناك ليش مشاكل انت بدل ما بعدهم ها يعني انت شفت قبل شويه بالخيل هذا غنم معشر يعني فيها بده يولد وهو بالخيل وبالكلب تبعه طبعا بدها تطرح انا بتعب على الغنم بخسر عشان الخروف هذا بصرف على اولادي على هذا هو بيجي بالخيل بالكلب بخلي الخروف بموت هذا طبعا انا بخسر عشان المشاكل والعنف صار اجهاد لواحد صار بس مش في نفس اليوم زي ما تقول اليوم بالغنم وبالخيل وهذا بكره بصير اجهاد بعد بكره الغنم مش على في نفس الساعه بتجهد بعد يومين بعد ثلاثه ايام بكون الخروف ميت في بطنها بصير ازور بكات الاردن وצפון يم الملح مستر على ك 1.6 مليون دونم שהם כמעט 30% משטח הגדה המערבית. מדינת ישראל אוסרת על הפלסטינים להשתמש ב-85% מהאדמות בבקעה. אסור להם לגור שם, לבנות, להניח תשתיות, לראות צאן או לאבד את האדמות. הקהילה ברשש עצמה גם לא מחוברת למקור מים. בזמן שארגון הבריאות העולמי ממליץ על שימוש של 100 ליטר ליום לנפש לשימוש אישי וביתי, תושבי הבקעה הפלסטינים נאלצים להסתפק ב-30 ליטר בממוצע, פחות משליש ממה שמומלץ. מדוע התחילו לפעול באופן הזה בבקעה, ומה עומד מאחורי ההתנהלות הזאת? מה שרואים היום זה תוצר של תהליך בכמה שלבים, כשהראשון הוא הריקון של הבקעה במהלך 67, השני זה הירי על הפליטים שמנסים לחזור לשם, השלישי זה הקמת ההתנחלויות ששודדות את המים ואת הקרקע במקומות הטובים ביותר בבקעה, מתוך 85 אלף איש בבקעת הירדן, נשארים בסוף 67 11,000 איש, כלומר שמינית ממספר התושבים. בגדה המערבית אין מקום דומה לזה. מה בדו غنم ما بدو هذا هو بدو الارض هذه بتبقى فاضيه ما فيها ولا واحد فلسطيني. קרן קיימת לישראל משתלטת על מעיינות ומקורות מים. יש אקלים סובטרופי, זה גן עדן למתיישבים חקלאים. בעצם בבקעת הירדן מתבסס מודל של כיבוש קולוניאלי שנותן רווחים למי שלפעמים מתחילים בתור קיבוצניקים, לפעמים מתחילים בתור מושבניקים, זה לא משנה. מישהו צריך לסלול דרכים, זה עושה בשבילם המדינה. מישהו צריך לאכוף על החקלאים והתושבים הפלסטינים להשלים עם זה ששדדו מהם את מקורות המים. אני לא מפעלה בזה שחקלאים, אני עושה את מה שמוטל עליי, ואם מוטל עליי, להזיז. להזיז בהנחיית המתנחלים. ומישהו צריך להזרים משאבים חדשים כדי להחזיק את ההתנחלויות האלה אחר כך. כלומר, זה רווחים פרטיים וזה פרויקט של המדינה. מי שעומדים לצד הפלסטינים הם פעילות ופעילי זכויות אדם ישראלים, אשר פעמים רבות מגינים בגופם על הרועים, מבקשים מהצבא להציג אישורים ולא פעם נוכחותם מאפשרת לרועים לצאת למרעה בתחושת ביטחון. האם אלו הם באמת הפרובוקטורים כפי שהם מוצגים בתקשורת המרכזית? בדיוק ההפך ממה שאומרים עלינו, אנחנו מורידים את מפלס האלימות, אנחנו לא מרימים אותו. גם עם זה שהחיילים מתנהגים קצת יותר
באנושיות אל הפלסטינים, וגם המתנחלים פחות אלימים, כי הם יודעים שהם מתעדים אותם. הם לא משלמים מחיר הרי אף פעם על שום דבר שהם עושים, אבל הם כן יודעים שיש לזה איזשהו הד תקשורתי שהוא לרעתם. אנחנו כאן כי אנחנו מאמינים בצדק. אני הרבה פעמים אומר לאלחנן, שהוא אומר שאנחנו פרובוקטורים, שככה פרו אמר למשה אהרון. כל מישהו שמכניס לאנשים רעיונות מוזרות, כמו שיש זכויות, הוא הפרובוקטור. תוריד את הידיים. אנחנו משתמשים בפריבילגיות שלנו. יותר קשה לגרש אותנו ולהפר את החוק איתנו, למרות שעושים את זה, מאשר הפלסטינים. אין ספק שהנוכחות שלנו שם תורמת ליכולת שלהם לצאת חזרה לאדמות מרעה. אחד מההצלחות שלנו זה העצמה. אנשים כאן, לפני כמה שנים, רק היו רואים כאן את המתנחלים צופים עליהם למעלה, היו נשארים במאהל. היום גם כשאנחנו לא כאן, באומץ רב, הם באים, הולכים, גם בלעדינו, ומתעמים עד כמה שאפשר מהמתנחלים. הדבר שהכי מפחיד את מדינת ישראל זה שיתוף פעולה לא אלים בין יהודים ופלסטינים. כי זה הדבר שהכי מערער על העליונות של היהודים. זה שישתפו פעולה באופן לא אלים. שיתוף פעולה אלים הם מתים, זה דבר שהם הכי אוהבים, כי הם יודעים גם להתמודד עם זה הכי טוב. כתוב בפרקי אבות, במקום שאין אנשים אשתדל להיות איש. במקום שאנשים כאן חסרי ישע, מישהו צריך לעמוד איתם.